קוראים לי טל רוזנבלט, אני בן 18 וחצי, גר ביישוב נופית. אני ילד הבכור, ויש לי עוד אח קטן. אני חולה בגושה. גושה היא מחלה גנטית נדירה בעולם. רק אחד מתוך 100,000 אנשים, אבל נפוצה מאוד בקרב יהודים ממצא אשכנזי. אחד מתוך 850 אנשים. המחלה נובעת בעצם מפגיעה בתפקוד של אינזים, שהתפקיד שלו הוא לפרק חומר שומני סוכרי. בגלל חוסר התפקוד של האנזים, מתחילה הצטברות של החומר השומני הסוכרי, שהוא רעיל בכל מיני איברים בגוף, והם מתחילים לצאת מאיזון. לגדול ולגדול, בלי לעצור. המחלה היא מחלה גנטית, נולדים איתה, והיא יכולה להתפרץ בכל גיל. יש כמה דרגות חומרה למחלה. למרבה המזל, למרות שזו נחשבת למחלה נדירה, יש לה תרופה וטיפול מלא. אצלי המחלה התגלתה בגיל 4, ומאז ועד היום למעשה, הייתי צריך לקבל את העירוי ולהחדיר את האנזים באופן מלאכותי כל שבועיים. כלומר, לא משנה מה קורה בחיים שלי, אני חייב להתפנות לזה שהרופאה מגיעה אלינו הביתה ומכברת אותי לעירוי למשך שעה וחצי עד שעתיים. אני שמח לומר שהיום אני עושה שנת שירות בהוסטל אופק. בבוקר אני עובד עם מבוגרים בעלי צרכים מיוחדים בתעסוקה, שזה מקום העבודה שלהם ומה שהם עושים בשעות הבוקר כשהם יוצאים מהמסגרות שלהם. אנחנו שם איתם ועוזרים להם בכל מה שצריך ובאמת שזה מדהים. אחר הצהריים אני עובד בהוסטל עצמו, שזה הוסטל של ילדים בסיכון, פוסט-אשפוזי עם יכולת קוגניטיבית נמוכה, שנמצאים בהוסטל על צו בית משפט. ובאמת ממליץ לכל מי שחושב על שנת שירות, שילך ויעשה. כי באמת שזה מדהים, מפתח ומלמד, בעיקר על עצמך. כל זה מתאפשר לי, כי למחלה שלי יש טיפולים, שהוכנסו לסל התרופות. יש לי מזל, מחלת הגושי... למרות שהיא מחלה נדירה באופן יחסי, ובישראל בכלל, במיוחד בקרב אשכנזים. בנוסף, היא נמצאת ברשימת המחלות הקשות. אז אני את הטיפול שלי מקבל, אבל אני לא לבד, והסיפור הזה הוא בעצם לא הסיפור הפרטי שלי. לפי ארגון הבריאות העולמי, יש כ-5,000 מחלות שמוגדרות נדירות. לפעמים מדובר בחולה אחד או שניים בכל מדינה. זה מרתק. המחלות כל כך נדירות, עד כדי כך שלפעמים פשוט לא יודעים לאבחן אותן, ובטח שלא לממן את הטיפול שלהן. אחת הבעיות העיקריות בישראל היא שבעצם אין לנו עדיין הגדרה ברורה למחלה נדירה. ואם אין הגדרה, אז קשה מאוד גם לקבוע תקציב לטיפולים. אז לי יש אולי מזל כי נפלתי על המחלה נדירה פופולרית, אבל יש חולים שצריכים לשלם באופן מלא את הטיפול בעצמם. אני יודע שמשרד הבריאות רוצה לדאוג לאנשים כמוני, אנשים שחולים במחלות נדירות. אני לא יודע מה הפתרון הנכון, אבל אני סומך על המומחים ומבקש מכם, תמצאו פתרון, תעזרו לנו, תדאגו לכך שנוכל לקבל את הטיפולים המ� שיכולים לסייע לנו. אני יודע שתקציב סל הבריאות מוגבל, ושיש דילמה. האם לטפל במחלות הנפוצות שפוגעות בהרבה אנשים, או להשקיע בטיפולים שיכולים לעזור למעטים? אולי אם יגדילו את הכסף לסל התרופות, יהיה אפשר לטפל בכולם? אני חושב על כל הילדים והצעירים בגילי, שחולים במחלות נדירות, ויכולים לקבל תרופות שישחררו אותם מהמחלה, ויאפשרו להם לחיות חיים רגילים. כך שהם יוכלו לצאת לטיולים שנתיים עם הכיתה, להתגייס או להתנדב, לה אפילו אתגרי, וזה יכול להיות אם הם יקבלו טיפולים חדשניים. חלק כבר נמצאים בארץ, אבל צריך להכניס אותם לסל התרופות. אני מאחל שיהיה עתיד שבו כולם יקבלו טיפול שמתאים להם, ויוכלו לחיות כאילו אין להם בכלל מחלה. אני אסיים עם החברים שלי את השנת שירות, ונראה. הכל באמת פתוח, והכל יהיה בסדר. אני מקבל טיפול ויודע לחיות עם המחלה שלי. זה מה שמאפשר לי לתרום לחברה ולחיות חיים מלאים. תחשבו עוד כמה חולים במחלות נדירות יש שרק מחכים להיות בריאים ולקחת חלק פעיל ומתפקד בחברה שלנו.